על כוחם של המים שמענו כבר בהקשרים רבים, אבל מתברר שתמיד אפשר לחדש. השיטה שהביא באחרונה לארץ ניר אליאב, מנהל בית הספר האנתרופוסופי במשגב, מבקשת לדמות את הזרימה האינסופית של המים ומבטיחה השפעה חיובית בכל גינה, הכתבה של ליאת הלוי כהן. אם תשבו שעה אחת עם ניר אליאב, תהנו משלווה, אסתטיקה וסיפור נפלא. הסיפור של המים. גלגלי מים באנגלית נקראים flow foams, משהו שפגשתי באנגליה כבר לפני 15 שנה, שהיינו שם שנה בלימודים, ומייצרים אותם בכל העולם היום בעקבות ג'ון וילקס שפיתח אותם והתחיל לעבוד איתם בצורה אומנותית, בעצם כלים לזרימה של מים. ניר הלך אם כן בעקבות המחקר הארוך של ג'ון וילקס, וגילה שבכל זרם מים, נחל, נהר או סתם נקודת התנגדות של אבן, עמוד או ענף, נוצרים מעגלים, מערבולות וספירלות. על בסיס המידע הזה הוא החל לייצר מזרקות שמחקות את תנועת המים בטבע. פה ממש אפשר להדגים את זה, איך מים זורמים בנחל. ברגע שהם נתקלים בהתנגדות, מייצרים מערבולת בצד הזה ואחר כך בצד הזה. בצד הזה ובצד הזה, והתנועה הזאת של המערבולות, יצרת בה מעגלי מים, מין שמונה כזה אינסופי. אנחנו אומרים אינסופית כי השמונה מסמל את האינסוף, אבל התנועה הזאת היא תנועה חיה, היא מראה לנו מין איבר חי שהמים זורמים בו. וזה די מזכיר איברים חיים של בעלי חיים של האדם. לכן זה משהו מאוד אנושי, מאוד טבעי, מאוד יפה להתבוננות. מחקרים בתחום העלו תוצאות מרשימות של צמיחה רבה יותר של עלים ומשיכה של בעלי חיים אל המים הזורמים בתוך המזרקות המיוחדות האלה. כשמסתכלים על הזרימה של המים ועל התנועה של המים, למשל, בגוף שלנו, הדם שזורם אצלנו בגוף אף פעם לא זורם בצורה לינארית, ישרה. תמיד הוא יוצר מערבולות, והמערבולות האלה הם בעצם בתבנית הלב, או אפשר להגיד הלב נוצר בתבנית המערבולות. רואים את זה גם בזרימה של בתנועה של מדוזות למשל בים, או בתנועה של שבלולים מסוימים, ואפילו בתנועה של צמיחה של צמח. ניר מאמין שמעגלי המים המשלבים מדע ואומנות הם יצירה אנושית התומכת בסביבה, ובעזרתם אפשר ליהנות מהקסם המופלא והמרתק של תנועת המים הטבעית. בארץ היבשה שלנו מים נותנים חיים בכל המובנים. וקצת מים, כמו שפה בעציץ כזה קטן, כן? אז נכון שזה קצת כאילו נראה אירוטי, או אולי קצת נראה גס. מבחינות מסוימות יש אנשים אומרים שזה דומה לכל מיני איברים, שזה מזכיר להם דברים, אבל זה מה שיפה, אני חושב.